אוי, אתם נהדרים. יופי, זה בדיוק שנייה דולק, ואז סתם מסריח. בואו נחכה שזה ייגמר. מתרגשת מתוקה? היום היינו בפאב, והזיקוק הזה דלק, והיה מה זה כיף. ואחר כך שרנו לשירים. איך אני שונא יום הולדת. אתם מכירים מישהו שלא נולד, יש פה מישהו כזה? מה התלהבות מיום הולדת? אחי, אני שונא זה שמתקשרים אליי וצועקים לי באוזן. יום הולדת! יש את העצלנים, מה אני אאחל לך? אני אאחל לך את כל מה שאתה מאחל לעצמך. מה התקשרת? כבר איכלתי. למה אתה אומר? פעם אחת אנחנו נגמור את זה. זה, יש להם הולדת. יש יום הולדת, אנחנו צריכים לראות מי יתקשר. יום הולדת זה יום הולדת. ברוכים הבאים לתוכנית הרדיו, הכל קורה בשבילך. והיום ספיישל מיוחד עם חנן קינן. גבירותיי ורבותיי, איפה מחיאות הכפיים שלכם? ואנחנו מעלים על הקו באופן מפתיע את אבא של שיר שיש לה יום הולדת. ערב טוב, אבאלה. אבאלה, מה שלומך? ערב טוב לאבאלה, אנחנו הולכים לשאול אותך מספר שאלות על שיר, אם תענה על הכל נכון אתם יכולים לזכות בתוך פעם ראשונה בחיים. וזה יהיה שלכם לתמיד. האם אתה מוכן, אבוש? האם אבוש מוכן? האם עצמון מוכן לשאלה הראשונה? מוכן. שלושה תחומים, ספורט, שירי ישראל, מלחמות ישראל, חידון התנ"ך. שירי ישראל, כפיים לבחינה. באיזה שיר נאמר? משהו קשה ממש. אם תלכי אחריי בשדות, לא ארחיך ולא אזכרחיך לעולם. מי הלחין את השיר? The clock is ticking. 20 שניות. 10 שניות. אתה איתנו עצמון? מה קורה שם? עצמון? כולם עצובים. עצמון? בואו, לא פרייר אבא שלך, אה? חידון קשה. אבוש, אתה פה? כן, חבר. אני רוצה להגיד לך ששיר פה איתנו, שומעת את מה שאתה אומר. והיא רוצה שאתה תאחל לה מזל טוב. היא איתה במזל. ילדתי הקטנה. מזל טוב לביתי הקטנה. ילדתי הקטנה. ילדתי הקטנה, זה לא הבדל כזה גדול, אבל... אתה מאחל לה למעשה את כל מה שהיא מאחלת לעצמך. תודה רבה לעצמון, ועכשיו, בוש בן ארי.